המשטרה לא ידועה, עדיין לא התקבלה תגובה של דובר צה"ל לתקרית החריגה הזאת. נמשיך לעקוב, תודה רבה. רואי. עכשיו לסיבות שלנו, סיר הלחץ הישראלי על החיים במעבדת הלחץ שנקראת מדינת ישראל, ועלינו הישראלים שיש הטוענים שיש לנו טורים גבוהים, חולים יותר, עצבנים יותר, מתגרשים יותר, מתקרחים יותר, וכמעט הכל הכל בגלל לחץ נפשי. בפרק השני הערב, אלון שרביט כתבנו מנסה להבין איך הלחץ משפיע על החיים של כולנו. לחץ. הנה. אז יש סטרס בחיים, ויש ילדים קטנים, ויוקר המחיה, והוצאות, ועבודה, ומצונות! לפעמים נדמה שכולם כאן חיים רק בשביל רגע הבריחה מהלחץ החונק, מסיבה, מסעדה או איזה דיל קצר לחול. פקקים זה עצבים? עצבים פה הם טבעיים. לא נורמליים. בחרנו 5 ישראלים ממקצועות מלחיצים ברגסי, בעיר, ומי שבחר ללכת למדבר, ובמצבים שכמעט כל אחד מאיתנו מכיר. חיברנו אותם למכשיר הולטר שמנטר את הדופק, בין 60 ל-80 פעימות בדקה במנוחה, הוא דופק נורמלי לאדם בוגר. אנחנו מחפשים את החריגה שמעידה על לחץ ומתח. זה תנועה שהיא נוקשה, היא לא תנועה רכה. נוסף על כך, תנתח מומחית להתנהגות סגות שפת הגוף את רגעי המשבר במצבי הלחץ היומיומיים. זה הפך להיות איזושהי נורמה חברתית שזה לגיטימי לבוא לרופא המשפחה ולהגיד, אני לא יכול יותר. יש עלייה מאוד משמעותית בתקופה האחרונה. כמה מאלה שמגיעים לרופא משפחה התלונה שלהם קשורה לסטרס? 30%, אפילו 40%. אני הרבה פעמים אומרת להם, כדי שירגישו בנוח, שאומרים, תראי, אני לא נעים לי, אני מתביישת. אני אומרת להם, הכל בסדר. זה המצב הכללי במדינה. זה שלנו. סטרס כרוני, ללא ספק מלא את השכיחות, לא פסיכיאטריות כמו חרדה או דיכאון, הפרעות אכילה, כן, השמנה, חילוף חומרים, לב, מערכת החיסון. מחלת לב והתקפי לב היא מאוד נפוצה בארץ. נעשים לדעתי בין 5,000 ל-50,000 צנתורים בשנה. וואו, זה המון. המון. אנחנו גם מהמובילים בעולם בתחום הזה. אפילו השערות נושרות מהר יותר כשאנחנו במתח. תמיד היה לי שיער מלא, תמיד. אין מצב שבמשך שנתיים וחצי נשארתי בלי שיער. יש תחושה שצעירים כאן מקריחים מוקדם מדי, והרבה יותר מאשר באירופה. In Middle East countries, like Turkey, like Israel, we have a lot of stress. And stress induce and increase the stress hormones. These stress hormones impair the growth hormones which the hair follicles needs and stem cells needs to grow the hair. אתה יודע, אז כל הזמן הייתי במתח נפשי. אתה יודע, יש לך בית, משכנתה, 3 ילדים, אתה צריך להביא פרנסה הביתה, מתח נפשי ולחץ, וברוך השם שעברנו את הקורונה, וברוך השם שיש את הר שעושה השתלות. אחרי שהמתח הרג לו את הזקיקים, איתן נסע לטורקיה וחזר כמו הרבה ישראלים מקריחים, כשבראשו רעמה משובחת. שבמשך היום אוגרים ואוגרים מתח, פעמים רבות הכל מתפרק ומפרק את התא המשפחתי. ואחד הדברים שמאפיינים אותנו זה שאנחנו מתעצבנים על האנשים העיקריים לנו, ולא על דברים חשובים. מה שנקרא הקש ששובר את גב הגמל. בישראל יש עלייה עקבית בשנים האחרונות באחוז המתגרשים, ובשנה האחרונה הייתה עלייה של 5% ביחס לשנה הקודמת לה. היה הרבה מתיחות, כל אחד משך לכיוון שלו, עד שלא השאיר הרבה ברירות, ונאלצנו לפרק כוחות. רציתי כל כך לבנות בית, לבנות משפחה, מול הרבה הרבה אנשים שמתחתנים. וזה הלחץ שהיה לי, זה הסטרס שהיה לי, שאני לא אצליח. הייתי הולך לעבודה, אל תראו אותי ככה היום. הגעתי למצב של 145 קילו. היום אני רוקד על במות, תביני. לקח לי שנים לשקם את עצמי. אני מניחה שזה היה משהו כמו חודש אחרי שעברתי,
וההבנה הזאת, שלקח לי זמן להבין אותה, שאין פה אף אחד שרואה אותי ואף אחד ששומע אותי. וזה פתאום הביא איזשהו שחרור ביכולת שלי פשוט לרקוד פה איך שאני רוצה ולשיר איך שאני רוצה, ואם חם לי אז להוריד את הבגדים. בעלה הייתה נשואה, אם לשני ילדים, מחנכת כיתה בבית ספר במרכז הארץ, שלא יכלה לסחוב עוד את הלחץ הנפשי והרגשי על הכתפיים. הייתי מורה במשרה מלאה, וזאת שנה שלא הפסקתי לבכות. לא הפסקתי לבכות. הייתי מגיעה לבית ספר, ויש לי 35-38 נפשות בכיתה, ותכפיל את כמות ההורים שיש, שגם הם רוצים הכוונה, רוצים להתלונן, רוצים להגיד איך צריך להתנהג עם הבן שלהם. אני הרגשתי שזה נכנס לי לכל רבדי החיים, ואני לא יכולה ללכת לישון ורגע להניח לזה. וזאת אינה תחושה אישית של ענבל בלבד. מורים נמצאים במקום השני אחרי צוותי הרפואה, במדד המקצועות המלחיצים ביותר. מורים נמצאים בחזית יום-יום. יום-יום צריכים להתמודד עם הקשיים, עם הבעיות, עם הפחדים של הילדים, ועם הפחדים של עצמם. עם הפחדים של עצמם, להביא את זה הביתה. יש הבדל בין סטרס אצל גברים ואצל נשים. זו שאלה מאוד מעניינת. גם התגובה ההתנהגותית וגם התגובה ההורמונלית בממוצע היא שונה בין נשים לגברים. כשאני אומר תגובה הורמונלית, אז אם מסתכל על רמות הקורטיזול, אז רמות הקורטיזול יהיו גבוהות יותר בנשים. מבחינה התנהגותית בממוצע, אם נסתכל על דוגמה חרדה, שהיא חלק מהתגובה למצבי לחץ, גם שם הרמות יהיו יותר גבוהות. מה שקורה אצל גברים, התגובה עוברת דיכוי על ידי טסטוסטרון, על ידי הורמון המין הזכרי. לענבל למדה הבחירה להמשיך או לפרק הכל. היא בחרה להתגרש, לעזוב את ההוראה ואת מרכז הארץ, ולפני שנה עברה למושב עידן בערבה. אני חושבת שיש יותר שלווה. יש לי פה הרבה יותר זמן עם עצמי לבד, פחות הסחות דעת. תסתכל רגע על הטון השרירים שלה ועל התנועות היד שלה. בסדר, זו תנועה שהיא נוקשה, היא לא תנועה רכה. בסדר, התנועות האלה משקפות את מבנה האישיות שלה. כנראה שהיא הייתה סוג של בן אדם מאוד לחוץ בבסיס שלו, והיא עשתה אולי את הדבר הנכון. הרוח שנכנס באישה הזו, נכנס בעקבות ההעתקה, האומץ. ואגב, אני ממש מעריצה אנשים כאלה. אני חושבת שכאילו, האומץ לייצר שינוי כשלא טוב לך, רוב האנשים אגב לא מסוגלים. ואז הם פונים לציפרלקס ולכל מיני תרופות למיניהם שהפכו להיות תרופות המאה. בלי הכדור הזה אני לא מתפקדת, אני חייבת להגיד, כל המדינה על הכדור הזה. ומה שקורה, כשאנחנו בסטרס מתמשך, אין לנו כוח בסוף היום, אנחנו לא מתאמצים לאותם דברים שיכולים לטעון אותנו, ולא שמים לב איך אנחנו ממשיכים להתפרק. ובקופות החולים מדווחים על עלייה של 13% בשנתיים האחרונות במתן מרשמים לתרופות נוגדות דיכאון וחרדה. בממוצע אחד מכל 10 בישראל צורך תרופה כזאת. אני רוצה להגיד לך, כשאני הולך לקנות אותו, אין אותו. זה כשלעצמו צריך לתת לנו את הראייה הכוללת של איך אנשים חיים פה. כמה את מתגעגעת למרכז? כמה זה קורה לך? למרכז אני לא מתגעגעת. תדר במרכז, זה היה מתיש אותי. אני לא אשכח שאיזה פעם הייתי צריכה לקחת אותם לבילו סנטר, בשישי בצהריים, כי אנחנו מגיעים לסופש. וזה היה פשוט מזל שאמא שלי הייתה איתי, כי היה לי כל כך קשה, שפשוט בכיתי. עמדתי באמצע בילו סנטר ובכיתי. מה, מהרעש? מהרעש, כאילו, איך אפשר בכלל לבחור ככה? איך אפשר להתנהל ככה? יאללה, תל אביב. מלחיצים אלה. וכולם חותכים את כולם, באופנועים, עיניים, והקורקינטים, יד ולמוסיה בכבישים, שלא יהיה תואר, לא היה דבר כזה בחיים, ואני נוהג 15 שנה. חיברנו את ענבל למכשיר הולטר ועקבנו אחר הדופק שלה בתל אביב. נזכיר, עלייה שלו מידע על מתח. אדום, אדום, אדום. 3.3 קילומטר ב-12 דקות. גם בערבה ענבל הייתה מחוברת למכשיר שאסף נתונים על מדדי הדופק שלה. 10 שנכנס לרכב ובדיוק נכנס לפקקים שם באיילון, הדופק שלך מראה 125, שזה באמת חריג. מה מלחיץ בקניון? יש פה הרבה אנשים. אם פעם הייתי אוהבת ללכת לעשות שופינג, לקנות לעצמי בגדים, אז היום כבר איך שאני נכנסת לחנות ומתחיל
להקצת לי. וואו, 130. את באמת קניון מלחיץ אותך. גם הרחוב. חוץ מחול אני לא רגילה להריח כלום כנראה. אם בתל אביב הלחץ עלה לקווים האדומים, אל דאגה, שיטת המאיה שענבל מנחה בערבה, תוריד אותו לקרקע השלווה במדבר. הזמן הוא איזשהו אשליה של התודעה שלנו. בגלל זה אין לי שעונים בבית. והשעון הוא השם מאוד גדול בסטרס של הבן אדם. פקקים ולחץ של עבודה, של שעון, של זמן, של מלא אנשים, של כל הזמן להיות אחרי איזה מרדף. אתה לא צריך להיות גאון בשביל להבין שזה פשוט לא בריא לך. קצב לב, הכל, כל הגוף מסמן לך. לא נעים לי, לא נעים לי להיות בסביבה לחוצה, לא נעים לי להיות בשגרה לחוצה. ועכשיו לתוצאות. ראשית, מכשיר האולטר שהיה מחובר לענבל בערבה. הממוצע היה 78, כמעט 80 לדקה, שזה בגדר התקין. רואים שיש פה שני אירועים שבהם הדופק עלה ככה למעל 100. היא רקדה שם, היה איזה קטע שרקדת במדבר, אז יכול להיות שקצת התפעלת. או שעשיתם איזושהי הליכה מסוימת, אז יכול להיות שזה זה מה שהאירועים האלה משקפים. אף על פי שבתל אביב ממוצע הדופק שלה לא עלה דרמטית, היו קפיצות שלא היו במדבר. ממוצע היה כאן גם 78-79. הוא יכול להיות שיש כאן איזשהם אירועים רגעיים. לא יודע מה עשית בשעה 12, היה איזשהו משהו מיוחד? היינו במסעדות. בגשר. כן, שהסתכלתי על באיילון. כן, נלחיץ אותך קצת, יכול להיות. יש לנו עוד איזשהו פיק קטן יותר, בערך בשעה 12:30, 1. אחת היינו בקניון. בהתרגשות של פניות, אני לא יודע. ובלילות לפני שאתם הולכים לישון, תציצו רק רגע החוצה ותראו בכמה בתים עוד דולקים האורות בחלונות. ליתר דיוק, כחמישית מהמדינה מתקשה להירגע ממחשבות היומיום ולהירדם בקלות. בפרק הבא, אני מחברת לך חיבורים לראש. מה שהם עושים, הם קוראים את הגלי מוח, והם יודעים לזהות אם אתה ישן או אם אתה ער. ואם אתה ישן, עד כמה עמוק אתה ישן, ואם אתה חולם. נראה לי שאני מרגיש כמו לילה אחרי טיסה טרנס-אטלנטית. אפשר לראות, פה אנחנו התחלנו את הבדיקה. לקח לך שעה וחצי עד שנרדמת. נרדמת פה לכמה דקות בודדות, ואז עוד פעם היית ער. והלילה יחסמו מקטעים בכביש 4 ובאיילון צפון מהשעה 10 ועד 5 בבוקר. שרון עידן, חוזרים אליך עם מפת החסימות. נגיד לכל מי שמעוניין לדעת.